הגענו לרגע הכי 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 מרגש בכל ההיסטוריה האנושית, בכל תולדות הבריאה. כי שאל על הימים ראשונים אשר היו לפניך, מהיום אשר ברא אלוקים אדם על ארץ, מקצה השמיים, מקצה השמיים. הנהיה כדבר הגדול הזה או הנשמע כמוהו, השמע כל אלוהים, מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי. יש פה נס אדיר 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 בפרשת יתרו, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, בורא עולם, האין סוף, מצמצם את עצמו ומדבר אלינו, מדבר אל עם ישראל, נותן לנו את התורה הקדושה. בפרשה הזאת כולנו התחתנו עם הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא ביחד חתם וקלה. ואני רוצה לדבר על המשמעות האדירה, אדירה, אדירה, שהיא משנה, היא עושה מהפך בכל החיים שלנו. מה זה באמת קבלת התורה שאנחנו מחויבים בה? בידי יום, בידי יום אנחנו מחויבים בקבלת התורה, בקבלת עול מלכות שמיים. מה זה אומר לקבל את התורה בעצם? אז בואו נתעמק בזה, בואו נחשוב על זה, ובעצם ננסה להבין, מה זאת התורה הקדושה? זוהר הקדוש אומר שהתורה הקדושה זה תרי"ג עתים, תרי"ג עצות, עצות קדושות, שהשם יתברך נותן לנו שבילים של אור בתוך העולם החשוך הזה. התורה הקדושה היא בעצם הבורא בעצמו, שהוא צמצם את עצמו, הוא צמצם את הרצון שלו בתוך האותיות הקדושות של התורה הקדושה, שמאירות לנו את השבילים, כיצד אנחנו יכולים לעבור את העולם הזה בצורה שתיצור גן עדן בתוך התודעה שלנו. המטרה העמוקה של התורה זה ליצור גן עדן עלי אדמות, בתוך העולם החומר ובתוך התודעה של האדם, ליצור שבילים כאלה שיובילו את האדם בעצמו לגן עדן אמיתי, לא גן עדן של העולם הבא. רשע ריש אומר, המטרה של התורה היא ליצור גן עדן בתוך העולם הזה. אז מה זה באמת, איך אנחנו עושים את זה? כן, אנחנו צריכים להבין שהתורה הקדושה היא בעצם דעת אלוקית. דעת אלוקית זה משהו הרבה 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 יותר גדול מאשר הדעת של האדם. הדעת שלנו היא דעת מוגבלת. איך שאנחנו מפרשים את כל החיים שלנו, איך שאנחנו מפרשים את המציאות, בדרך כלל אנחנו מפרשים את זה מתוך הדעת המוגבלת שלנו. והתורה הקדושה היא נותנת לנו בעצם זוויות ראייה אחרות. לקבל את התורה זה לקבל את נוכחות השם לתוך החיים שלנו, לתוך הלב שלנו, לתוך התודעה שלנו. זה לחיות עם האנוכי השם אלוקיך, לחיות עם התחושה העמוקה שאת לא לבד בעולם, שבורא עולם כל הזמן נמצא איתך. וברגע שאת מחדירה את הדעת הזו לתוכך, אז דעת קנית מה חסרת. במידה ואני באמת מקבלת את התורה, באמת שהתורה מקובלת עליי, אז אני נגאלת מהצער. וזה הבדיקה שאנחנו יכולות לעשות מדי יום, מדי שנה, מדי שבוע. לבדוק האם אני מרגישה שקיבלתי דעת שיכולה להוציא אותי מכל צער, מכל צער, מכל רגע שלילי, מכל חרדה, מכל דיכאון, שיש לי את הדעת הזאת, אז יש לי יציבות רגשית מאוד מאוד גדולה, שלא משנה מה קורה מסביב, והעולם שלנו ממש מתהפך, ויש לנו תהפוכות ובלבולים וקשיים והתמודדויות, אבל אנחנו נשארים יציבים ואיתנים. זה קבלת התורה, וזה הזמן להסתכל עמוק עמוק בתוכנו, לאיזה חלק בתוכי אני עדיין לא החדרתי את נוכחות הבורא. עוד לא קיבלתי את התורה, עוד לא קיבלתי את הדעת. מה זה קבלת התורה? נעשה ונשמע, זה שאנחנו מתאחדים עם הדעת האלוקית, אנחנו מתעלים. התודעה הנמוכה שלנו, התודעה המצומצמת שלנו, מתאחדת עם התודעה האינסופית של בורא עולם. זה שברא את כל הבריאה, והוא כל רצונו רק להיטיב לנבראים. נכון שלא תמיד אנחנו רואים את זה בעיניים הגשמיות שלנו, אבל זאת מצוות האמונה הקדושה, שאנחנו מחברים את הלב שלנו ואת המוח שלנו למצוות האמונה. זאת אומרת, אנוכי, השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, אני איתך, אני אוציא אותך מכל מיצר, אני אהיה איתך בכל צרה, את לא צריכה להתמודד לבד, ויש הדרכה כיצד לצאת מכל מצב קשה, מכל מצב רגשי קשה. את לא צריכה להישאר בתוך המצרים, את לא צריכה להישאר בתוך הסבל. התורה הקדושה, נתינת התורה והקבלת התורה, זה בעצם
בשורת הגאולה לאנושות, התאחדות הבורא עם הנבראים, שזה משהו אינסופי, להבין מה זה קבלת התורה, זה משהו אינסופי, הדעת הזו היא אינסופית, אפשר כל יום מחדש לחדש את נתינת, את קבלת התורה, לחדש את הקשר עם הבורא, לבחור בקשר עם הבורא. נעשה ונשמע, זה היה דרגה מאוד גבוהה שעם ישראל הגיעו במעמד הר סיני, של התבטלות מוחלטת לדעת האלוקית. וזו העבודה שלנו, להתאחד עם דעת שהיא הרבה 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 יותר גבוהה מהדעת שלנו. היא דעת שבכוחה לרפא את כל המחשכים של הלב. וידוע שאם אדם לא יודע ללמוד תורה, אז לא זכה נעשה לו סם המוות, כן? זכה נעשה לו סם חיים. איך אנחנו לוקחים בעצם כלים מתוך התורה הקדושה לתוך החיים שלנו? איך אנחנו לוקחים עצות מאירות שהם ממש שבילים של אור שמוציאים אותנו מהחושך? אז זה בעצם מה שאני יכולה לשתף אתכם מהקליניקה שלי ומהעבודה שאני עושה, שבאמת ברגע שאנחנו יודעים להוציא מתוך התורה הקדושה, מתוך הספרים הקדושים, את העצות הנכונות, אז אפשר להוציא את הבן אדם מכל מיצר נפשי שהוא נמצא בו. וזאת האמת. הנפש היהודיה היא יכולה להתרפא רק בכוח החיבור לקדוש ברוך הוא. אם אנחנו נחבר אותה לדברים אחרים, היא לא תתרפא בעומק ובשורש. ולכן זה חשוב שכולם ידעו שיש אפשרות להתרפא על ידי התורה הקדושה, שרק התורה הקדושה יכולה לרפא את הלב שלנו באמת. רק החיבור אל הקדוש ברוך הוא, החיבור האמיתי, החיבור העמוק, יכול באמת לגאול אותנו. וזה הזמן שכולנו יכולות להתבונן. לאיזה עוד חלק בתוכי אני עוד לא הפנמתי את התורה, עוד לא קיבלתי לשם את התורה הקדושה, עוד אני לא ממש חשה את הנוכחות של הבורא בלב שלי, ולכן אני מרגישה קיבוץ, לכן אני מרגישה פחד, לכן אני מרגישה מתח, לכן אני מבולבלת. אבל אם אני חיה עם אנוכי השם אלוקיך, עם הוויה, עם הקדוש ברוך הוא, השם יתברך יתחתן איתך, איתך, הוא בחר בך, את, את חלק מהעם הנבחר, הוא בחר בנו. החתונה הזאת של נתינת התורה, מעמד הר סיני, זאת אומרת שיש קשר נצחי, זאת אומרת שיש פה מישהו שכל הזמן דואג לך. ממש כמו בבחינה של בעל שדואג לאשתו, השם יתברך, הוא כל הזמן משגיח על עם ישראל, הוא כל הזמן מרחם על עם ישראל, הוא כל הזמן אוהב את עם ישראל. אז ברגע שאני מקבלת את הדעת הזו ואני ממשיכה ללמוד את התורה הקדושה ואני מפנימה אותה לתוך כל החלקים החשוכים בתוכי, זה הדבר שמוציא אותנו מכל הצרות הפנימיות. ואני רוצה שתדעי את זה, שלא משנה באיזה מצב את נמצאת, לא משנה מה עובר עלייך, לא משנה איזה צער ואיזה סבל את עכשיו סובלת, יש בכוח התורה הקדושה להוציא אותך מהצער הזה. ואם את לא יודעת איך להוציא את העצות האלה, אז את מוזמנת להתחבר לעצות שכתובות גם בספרים שכתבתי, גם בסדנאות שעשיתי, גם בהרפיות שאת יכולה לקבל אותם לגמרי במתנה. אפשר לפנות אלינו, אפשר להצטרף לרשימת תפוצה, לקבל מאיתנו הרפיות שמרחיבות את הדעת, שגואלות מהתחושות הקשות, שנותנות לנו יציבות רגשית. ברגע שאנחנו עושים הרפיה, מיינדפולנס יהודי, אז אנחנו מפנימים את הנוכחות של השם לרובד הרגשי ולרובד החושי, ואז כמובן שאנחנו מגיבים אחרת למציאות. אז אם זה מעניין אותך, אם את רוצה להרחיב את הדעת, להרחיב את הדיבר הראשון הזה, אנוכי השם אלוקיך, לחיות באמת, באמת, באמת באמונה, להגיע לדרגה של דבקות והתבטלות הבורא, מתוך תחושה שהוא האלוקים שלי, הוא בעצם, מה זה אלוקינו, אנוכי השם אלוקיך, מה זה? הוא האלוקים שלי. כל הכוחות שנכללים בשם אלוקים, שזה, מה זה שם אלוקים? תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. הכוחות האלה מסורים לך, אנוכי השם אלוקיך, הוא האלוקים שלי, הכוחות שלו מסורים לי, מגודל אהבתו כלפיי, אשר הוציאנו, הוציאך מארץ מצרים. מפה אנחנו לומדים שהבורא יתברך הוא אב הרחמן האמיתי, לפי הבעל השם טוב הקדוש, הוא מוציא את עמו ישראל הקדושים בכל עת, בכל עת שאת נמצאת, בכל מגיפה שעוברת עלינו, הוא מוציא אותנו ממיצר ים הגלות, מכל מה שמעיק על הנפש. הוא נמצא איתנו בכל מיני חשכות והסתרות וירידות, והוא עומד ומשתוקק ומצפה שנתקרב אליו, הוא מחכה לאמונה שלנו, על מנת להוציא אותנו עוד יותר מתוך המצרים שלנו. בתוך האמונה הזאת
של אנוכי השם אלוקיך, נכלל גם האמונה להאמין בו שהוא מגביהי לשבת ומשפילי לראות, שהוא בורא ומנהיג לכל הברואים, והוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. ההשגחה שלו מתגלית בעולמות התחתונים, במצרים הקדוש ברוך הוא גילה את ההשגחה שלו, ונתגלה בבירור איך שהשם יתברך הוא שולט על הכל. אפילו המצרים ידעו כי אני הוויה, אין סוף התכלית למדרגות האמונה, אישה יקרה, תדעי את זה, אין סוף, אין סוף למדרגות האמונה. ובמעמד הר סיני כולנו נוכחנו לדעת בידיעה חושית שאין עוד מלבדו. לא סתם הנפש החיים אומר את הסגולה המדהימה הזאת, שאין עוד מלבדו. ככל שאת תפנימי יותר את הדעת הזאת, את תגאלי, את תחווי גאולה בלב שלך. ככל שהאמונה בהירה יותר לאדם, היא הופכת להיות בחינה של ראייה. אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי. כן, התחושה הזו שכמו אבא שמביא את הילד אליו, שמחזיק אותו ביד ומחבק אותו. האמונה הייתה ממש דבר שראו בעיניים, אפילו שפחה ראתה על הים. כן, אז זה השגחה העליונה המדהימה, ומי שרוצה להעמיק את זה עוד יותר, היא מזמנת באמת לקבל מאיתנו חומרים, להצטרף אחד הסדנאות, ואתם ממש תיווכחו מתוך אלפי נשים שכבר חוו את זה, שכל אחת יכולה להיגאל מהצער שלה, ואפשר גם ממש לעשות את זה בקלות, זה לא דבר קשה, זה דבר מתוק, וחשוב לסיים בעניין הזה של מה זה קבלת הדת הזו, קבלת האמונה, קבלת התורה הקדושה, זה קבלת ההשגחה, שיש שני סוגים של הנהגת העולמות, יש הנהגה שנקראת על פי סדר וזמן, שנקבע בראש השנה, כל הגזרות שנגזרו, כל הדברים שכבר נכתבו, אבל יש הנהגה עליונה שמכל סדר וזמן, שהיא לא קשורה למה שנגזר ומה שנקבע בראש השנה. ההנהגה הזו, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, מנהיג אותה ברוב חסדיו, ברוב אהבתו, ומשפיע רחמים וחסדים לעם ישראל, שלא על פי סדר וזמן. ועכשיו ממש אנחנו זקוקים להנהגה הזאת. אנחנו זקוקים כולנו, כל עם ישראל, להנהגה שהיא למעלה מהטבע. כמו שיציאת מצרים הייתה על ידי גילוי שכינה. אני ולא מלאך, אני ולא שרף. אני השם בכבודי ובעצמי אגאל אתכם. ואז התגלתה לנו הנהגה שהיא למעלה מסדר, ולמעלה מהזמן ולמעלה מהאבונות שלנו. השם ברך הוציא אותנו בבחינה של דילוג מתוך אהבה אלינו. אז אנחנו רוצים לסיים בתפילה. ולפני שגיד את התפילה המיוחדת הזו ביחד איתכם, אני רוצה שתחשבו בתוך הלב שלכם איזה חברה שאני מכירה, איזה בת משפחה, איזה קבוצה, שאם אני אשלח לה את הסרטון הזה, זה יעזור לה, זה גם יחזק אותה. ואני רוצה לתת לה את זה. בואו תהיו שותפות גם שלי להעביר את הדעת הזו הלאה, להפיץ את האור הזה לעולם, לדעת שהחיבור אל הבורא, ליצור אינטימיות עם הבורא, ליצור חיבור וקשר אמיתי עם הבורא, זה הדבר שיגאל אתכם מכל צרה, מכל צער, מכל רגע שלילי. אז אם את מרגישה שאת גם רוצה לעזור, את גם רוצה להפיץ, את גם רוצה להעיר, את מוזמנת לשלוח את הסרטון הזה, לשלוח קישור להצטרפות לרשימת תפוצה שלנו, להצטרף לרשימת תפוצה שלנו, ולהמשיך לקבל ממני תכנים, שזה בעצם המחויבות שלי לעם ישראל, לנשות עם ישראל, תכנים שיעצימו אתכם, תכנים שיגאלו אתכם מהצער, תכנים שיתנו לכם כלים לצאת מהמצרים הפנימי שאתם עוברות. אז נסכם בתפילה להפנמת האמונה. אנא עזור לי להפנים את האמונה בנוכחותך, לחיות אותה בתוך הלב שלי, לקבל את התורה זה להאמין בטובך, בלב שלם, בכל זמן, בכל מקום, לא משנה מה שעובר עליי. אנא תעורר עלינו, על עם ישראל, את הנהגתך שאינה כסדר. תן לכל אחד מאיתנו, מעם ישראל, את כל צרכיו, בגוף ובנפש. עורד לנו גשמי ברכה, קרב לנו את הגאולה מכוח אהבתך אלינו, ועזור לי לחיות את דברי הבעל שם טוב, שאין בכל העולם כולו רק אור אין סוף ברוך הוא המסתתר בהם, לחיות את האין עוד מלבדך, אתה ממלא את השמיים ואת הארץ. אין דבר בעולם שאין עצם האלוקות מסתתר ומצטמצם בו. בכל הדברים שאני שומעת, דומם, צומח, חי ומדבר, יש כוח אלוקי שמחיה אותם ומהווה אותם, מקיים אותם בכל עת ורגע. מלוא כל הארץ כבודך, אין עוד מאומה זולתי כוחך, השם הטוב המיטיב לכל.
כי אתה מלוא כל הארץ כבודך, כמו שכתוב, וידעת היום והשיבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד.